ולוג מסיום 29. לא יודעת למה בראש שלי חשבתי שזה 28, אבל לא, אתמול היה הוולוג של 28. שאגב, אם לא ראיתם אותו, אני אעשה לכם כבר ספוילר, למרות שאתם מוזמנים לראות את הוולוג הזה, יצא פיפי ברמות, מי שראה יודע על מה אני מדברת. זה למה השיער שלי נראה ככה. מה שכן, היום הזה לא התחיל טוב. פתחתי את הבוקר מוקדם, כרגיל, רוצה ללכת לערוך את הוולוג, וניקיטה צריך ללכת לעבודה. עכשיו השעה, 3:32, ניקיטה אומר לי, שומעת, אני לא מוצא את הארנק שלי. עזבתי את מה שאני צריכה לעשות, והתחלתי לחפש איתו את הארנק בכל הבית. ואנחנו מחפשים ככה, הופכים את כל הבית. הוא גם חיפש באוטו שלו, הוא מנסה להיזכר איפה הוא היה, איפה הוא הניח את הארנק פעם אחרונה. במעילים, איפה לא, הפכנו את הקריות. עכשיו מסודר, כי סידרתי. ליטרלי הרמתי כל פריט בבית. גם המקומות הכי הזויים, שזה לא יכול להיות אפילו שם, להרים את העציץ, בקטע כזה. אז אמרתי לו, תשמע, לך לעבודה, קח את הארנק שלי, הכל טוב ויפה. הוא אומר, לא, מיכל, יש לי בארנק הזה הכל. אני כזה, מה זאת אומרת הכל? יש לו שם תעודת זהות ורישיון וכרטיס עבודה, רב-קו, כרטיס אשראי, כרטיס קופת חולים, עוד כמה כרטיסים שאני כבר לא זוכרת בראש. קיצר, הוא שם הכל בארנק אחד. כל הבוקר שלנו פשוט בזבזנו על למצוא את הארנק. אמרו לי שזה מאוד יעזור אם אני אהפוך כוס. ואמרתי, בכל זה בשביל הארנק של ניקיטה. ואז שוב, המשכתי לחפש באותם מקומות, ובקיצור, הסיפור נגמר בזה שלא מצאנו את הארנק. קרה לי בעבר שאיבדתי ארנק באוטובוס, אם אתם זוכרים. זה היה באחד הוולוגים שלי. כאילו, אני ליטרלי שכחתי את זה באוטובוס, אבל למזלי כן החזירו לי את הארנק בסוף. ניסיתי כזה לעודד אותו, להגיד לו, תשמע, העיקר הבריאות, העיקר אתה בסדר, אפשר לחדש את הכרטיסים. זה כן מבאס שצריך להוציא כסף מחדש על לקנות את הכרטיסים שעבדו ולקנות גם ארנק חדש. זה גם לא נעים לי, כי זה ארנק שהבאתי לו מתנה לפני שנה. אני מרגישה שהבאתי לו מזל רע. אמרתי לו, אין מה לבכות על חלב שנשפך. בסופו של דבר, מה שחשוב זה שטוב לך, שאתה בריא ברוך השם. יכל להיות משהו הרבה יותר גרוע מזה, ולמזלנו, טפו טפו טפו, בלי עין הרע, הכל טוב. שורה תחתונה, הוא ביטל את כל הכרטיסים, אתם יודעים, כי אם מישהו מצא את הארנק שחלילה לא ישתמש בכרטיסים שלו, הוא הלך לחדש את הכרטיסים, וגם אחרי זה לעבודה, כי הוא חייב ללכת. ממש עודד פז, חייב ללכת. הרגשתי כשהוא איבד את זה, כאילו גם אני איבדתי משהו, כי אנחנו ביחד בדברים, אם משהו נאבד לי, הוא תמיד עוזר לי. אבל בסופו של דבר, צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה, כמו שאומרים שאלו יהיו הבעיות שלנו בחיים. אז הצלחתי לעודד אותו, ועכשיו הוא אופטימי. אני לא יודעת איך הספקתי לערוך את הוולוגמס שעלה היום. לחץ מטורף. כן, איחרתי בכמה דקות, ואני שונאת לאחר, אבל לא כזה קריטי. אגב, יצא לכם פעם לאבד ארנק, או משהו שהוא יקר ערך בשבילכם, נגיד, פלאפון. קרה לי פעם אחת, אם אתם זוכרים, זה גם היה בוולוג, שאיבדתי את הפלאפון, ואז מישהי מצא לי והביאה לי אותו. תכלס, הדבר האמיתי הכי יקר ערך בחיים, זה החיים, והמשפחה, והחברים, וזה מה שבאמת חשוב. סיימתי את הנאום שלי להיום. הפסקת ארוחת צהריים באיחור, אני עכשיו אוכלת לי. אגב, הסרטון שהיה בפתיח הקודם של ולוגמס נקרא ערוץ יוטיוב חדש, סימן שאלה, סימן קריאה. זה עלה לפני 7 שנים, ולא מדובר על ערוץ ולוגים. ומי שצדקה קוראים לה אוריה בן דוד. מי שצפה ביוטיוב של פעם, תגידו לי אם אתם זוכרים את הערוץ פה ביוטי. זה בעצם היה ערוץ שאני ועוד כמה יוטיובריות של פעם, שהיינו ממש חבורה כזאת, אז החלטנו סתם כזה לפתוח בשביל הכיף ערוץ ביחד, ולעלות לשם כל מיני סרטוני לייפסטייל, איפור, טיפור, מה שהיה פעם פופולרי ביוטיוב ישראל, והיינו משהו כמו איזה 9 יוטיובריות, ובהמשך הצטרפו עוד, והיו כאלה שעזבו. זה היה ממש כאילו תחביב, מן הסתם גם הערוצים שלנו האישיים היו תחביב, אבל הערוץ המשותף לא הייתה מנהלת. כולנו עשינו את זה ביחד, וזה היה נטו כזה, סתם כזה בונוס למי שרוצה לראות עוד סרטונים מהצופים שלנו, וגם לשם היינו משקיעות בסרטונים כל שבוע. זה עדיין קיים הערוץ הזה. Oh my God! כן! אני אעשה סאבסקרייב! מוזמנים גם להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון למי שרוצה לראות עוד ולוגים שלי ולפרגן בלייק, אני אשמח, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו בתאבון נשמה.
הסרטון האחרון שעלה לכאן זה לפני 6 שנים. יש בערוץ הזה 10,000 רשומים וסך הכל 36 סרטונים. אולי תזהו כאן חלק מהיוטיובריות? וואי, תגידו לי אם ראיתם את זה. גם אחותי סיוון בהמשך הצטרפה לערוץ. אני רואה שחלק מהבנות הערוצים שלהן עדיין קיימים. וואי, התקופה הזאת הייתה מדהימה, אימאלה. היינו כאלה תמימות. גם העריכה שלנו והדיבור שלנו, הכל סגור, לא להיות יותר מדי, לא להיות את. היה לנו ממש קשה להיפתח מול המצלמה היום, כאילו, והנה אחד הסרטונים שלי שמופיע שם. היי נשים, מה קורה? זה צ'ופה, אני מיכה. העליתי את כל הסרטונים שבערוץ הזה לראשי שלי, פשוט פחדתי חלילה שזה יימחק יום אחד. הראיתי כאן איך אני מתאפרת לצבא. ושיהיה לכם יום נפלא, ביי! איזה ביוטרית לתפארת מדינת ישראל. תראו. היי נשים, מה קורה? אני מיכל מהערוץ מיכל אם, ואתם הגעתם לערוץ פאביוטי. זה מזכיר לי את ה- And you're watching Disney Channel. טו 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 טו, ואז מציירים כזה מיקי מאוס. קיצר, כן, נחמד. ניקיטה אמור להגיע כל רגע. השעה כבר 6:38. האמת שרציתי להביא לו את המתנת נוביגוד לפני נוביגוד, כאילו. לא יודעת, רציתי כזה להביא לו באישי ולא מול כולם, למרות שתכלס זה מצולם לבלוג, אבל זה עדיין לא מול כולם, כי זה מצלמה, זה לא כאילו אתם ליטרלי פה, בתוך הדירה. המתנה הזאת מחכה כאן כל כך הרבה זמן, אני רוצה להגיד חודשיים, שלושה. כמובן שאין לו מושג שזה שלו. כן, הראיתי לו את זה ואמרתי לו שאני מביאה את זה לאבא שלי, אבל לא, אני מביאה את זה לך ניקיטה. אז ככה שאין לו מושג, הוא בטח כאילו בעצמו לא יבין. הביאו לי את זה במסגרת איזשהו קמפיין שעשיתי. כשהראיתי לו את זה, אז הוא אמר, וואו, איזה שווה, איך הייתי רוצה, כאילו, הוא לא אמר לי, תביא לי את זה, ניקיטה ממש לא כזה. אז עכשיו סוף סוף הרגע הגיע, ואני יכולה להפתיע אותו, ולהגיד לו, שומע, המתנה שלך. אני חושבת שזאת המתנה הכי שווה שהבאתי לו אי פעם בחיים, ואני לא מגזימה. אני בטוחה שהוא יגיד שהמתנה הכי טובה, זה כאילו חוויות, וזה מדהים להיות איתי. אני רוצה לעשות לו כזה סוג של משחק. שהוא לא ישר יראה את המתנה. חשבתי לעשות את הדבר הכי מעצבן שיש, אבל גם תכלס הכי מצחיק שיש. אני רוצה להכניס את המתנה לקופסה קטנה, ואז לעוד קופסה יותר גדולה, ועוד יותר ועוד יותר, ועד שזה יהיה כאילו חבילה ענקית, ממש כמו בבושקה. אני רוצה שכאילו יחשוב שאני באה להביא לו איזה מתנה גדולה, ואז הוא כזה יפתח את החבילה, והוא יגיד, אוקיי, יש עוד חבילה, ואז כזה הוא יפתח ויפתח, והוא יחשוב כזה, אני מקבל משהו קטן, אבל הוא לא ידע שבעצם הדבר הקטן הזה זה משהו שהוא ממש רצה. איך אומרים, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. תכלס כל מתנה היא ערכית ושווה, וצריך להגיד תודה על כל דבר שאנחנו מקבלים. מה שחשוב זה לא גודל המתנה, אלא זה המשמעות. כבר מצאתי קופסה קטנה. תכלס הייתי רוצה שיעשו לי את זה גם, זה מגניב. נראה לי זאת תהיה הקופסה הכי גדולה. נראה לי גם זה יהיה טוב. אני רוצה שתנסו לנחש בתגובות מה אני הולכת להביא לו. אני אתן לכם רמז. זה מכשיר טכנולוגי כלשהו, וזה משהו שאנחנו משתמשים בו ביום יום. נשמור את זה עדיין הפתעה. אני מכניסה את המתנה. הופה, זה נכנס. אני אכניס את זה לאורך. הופה, סוגרת. זהו. אני רוצה לבלבל אותו, אז השלט הזה לא יהיה בסוף, הוא יהיה ממש בהתחלה של הפתיחת מתנות. נוביגוד שמח ניקי ממיכי, ויש לי כתב מכוער, תתעלמו. כדאי שאני אסגור הכל בסלוטאפ כדי שזה לא ייפול. נעול. פללה. אין, התוכנית שלי גאונית. הוא יהיה בטוח שאני מביאה לו סוויטבוקס או משהו כזה. בטח הוא יגיד, מה ממתקים? כי הוא פחות אוכל ממתקים לאחרונה. אוקיי. הוא יחשוב בטח שהבאתי לו דברים לבית מקסטרו הום. תראו מי חזר הביתה. שלום. ולא מצא עדיין את הארנק. כבר התקנת אותם? כן. חבל. חבל. כן, אבל הצלחת לחדש כמה כרטיסים. בינתיים רק כמה, אבל נגיע להכל. ויש לי משהו בשבילך. אוקיי. תעצום עיניים. שנייה. רגע. מה? זה עוד לא הכל? רגע. שיהיה לך נוח. מוזמן לפקוח עיניים. אתה יודע מה זה? קופסה. זאת המתנה שלך לנוביגוד. יש לך מושג מה זה? הקרטון פתוח כבר, אז אני מניח שמשהו בפנים לא שייך כאילו לקרטון, או מה? מה הכוונה? אני לא יודע מה זה. אין לי מושג. רשום על זה קסטרו הום. טוב, תפתח. חללית? זאת חללית? אולי. כי אני לא יודע, אפשר ל... נראה לי חללית יעלה לי מלא כסף.
חללית מצוירת? לא. מצד שני יש פה סוויט וויט. נוביגוד שמח ממיכי לניקי. וואי, כמה אריזות. זה מהסרטונים האלה? תראו כמה. הבנתי, אז הקרטונים לא שייכים לשום דבר. כלומר, זה הקרטונים שהיו אצלנו, כי זה הקרטון שקיבלתי מקספי. אוקיי, יש פה עוד קרטון. זה הקרטון הסופי. אני לא יודעת. אז... סתם, אני כן יודעת. מה היית רוצה לקבל לנוביגוד? מיליון דולר? זה לא זה. דיסק חדש של בריטני ספירס. באמת? לא ממש. אולי אני הייתי מבקשת את זה. אז אני רק כמו קרטון של איפור. לא יודע, אני באמת לא יודע. זה כן קופסת ביוטי, אבל בשבילך לא. תכלס לא אמרת לי מה אתה רוצה לנוביגוד. נכון. זרמתי עם משהו שאתה כן תרצה, כאילו משהו שאתה רוצה. כאילו, אני מקווה שאתה, אני יודע. קיצר תפתח. אני פותח בלי שתראי. אוקיי. אוקיי, עוד קופסה. עוד קופסה, ובפנים. מה זה? מה זה? זה הפלט? מה? כן! לא מאמין. כן. אז מה? זד, פליפ, גלקסי, פליפ. כן, שאמרתי לך שאבא שלי רוצה. כן. אבא שלי אמר שניקיטה יקבל בכיף. תודה, תודה. אז אני מניח שזאת מתנה לנוביגוד בשתיכם. כן. בעיקר ממך, תודה, זה מתנה ממש יקרה. אני לא יכול לקבל אותה. סתם, אני יכול לקבל את הבטח. מה נפלתי? ממך אני יכול לקבל הכל. תודה רבה. בכיף. אבא שלי יקבל פלאפון אחר. גם גלקסי, אבל כנראה משהו אחר. זה גלקסי מגניב, זה שמתקפל. כן, נכון. וואו, לא חשבתי שמתישהו יהיה לי כזה. אבל אתה ממש רצית את זה, אמרת לי שאתה רואה, כאילו... האמת שכן, זה ממש מגניב, אני מת על הקטע הזה. זה מגניב לצחיק. האמת שפעם היה לנו פלאפונים כאלה, פלאפונים מתקלפלים. כן, לי היה פלאפון מתקפל כל החיים שלי, ואז פתאום כאילו זה כבר לא התקפל. כמו שאתם יודעים, יש לו את הפלאפון הזה, שזה הנוט 10 פלוס, זה גם גלקסי. הוא קנה את זה לעצמו בשנת, לא זוכרת איזה, שהאמת שזה גם פלאפון חדש. נכון, הוא יחסית חדש. הפלאפון הראשון שלי היה גלקסי 4. שלי גלקסי 5. היה לי לפני כן את הפלאפונים המתקפלים האלה, של המירס, מוטורולה. זה כן. היה לי נוקיה נראה לי. וואי, נוקיה היה לי הישן הזה שאומרים שהוא הכי חזק והכי לא נשבר, אז כזה. כן, היה בזמנו פלאפון של בלקברי. כזה לא היה לי, לא. עם המקלדת, וואי, איך רציתי את זה. זה היה לעשירים. נכון, לי לא היה עוד פלאפון, אני קיבלתי פלאפון באיזה גיל 12-13. נזכרתי, היה לי מוטורולה, פלאפון, סליידר. כזה שהוא נפתח כזה הצידה. כן. לי היה פלאפון שהוא גם מוקי טוקי. אבל הפלאפון טאץ' הראשון שלי אי פעם היה גלקסי S5. ואז היה לי 8, 10, 20, 21. זה כבר. ואז אלה 2095. אז זהו, תתחדש. קיצר, תודה רבה. ממש כיף לי לקבל מתנה כזאת. כך עודם. זהו, ירד. תודה. אנבוקסינג של גלקסי Z Flip 3 5G. פעם חלמתי להיות יוטיובר של טכנולוגיה, אבל לא יצא לי וגם יותר אהבתי לראות אותם מאשר לעשות, אז ככה זה נפתח. תמיד הם מראים קודם את מה שיש בפנים, אז את זה נשים בצד. אני זוכר כבר איך עושים את זה. נכון. כן, כאן יש לנו... הם מראים את הדברים הלא מעניינים. מדביקות, סיכה לכרטיסים וזיכרון, כבל, טעינה. בואו נעשה ASMR איך מורידים את הניילון. לא שומעים כלום. זה כיף להוריד. ותראו את הקטע הזה. אפשר להשתמש ככה, אפשר לקפל אותו. אגב, יש פה גם מסך. וואי, קול. הלו? פעם דיברנו ככה. נכון. כמה מצלמות? 2 מאחורה ואחת מקדימה. כמו שאתם יודעים, אני שגרירה של סמסונג, אבל בכל זאת, אתם יודעים, אני מפרגנת חופשי, כי אני באמת אוהבת את המוצר. והאמת שהביאו לי את הפלאפון הזה כדי שאני אשתמש בו, אבל אני כל כך אוהבת את ה-S21, שאמרתי להם, תשמעו, אני כאילו רוצה להישאר איתו. אז אמרתי, טוב, מן הסתם אני אביא את זה למישהו שאוהב גלקסי. גם כל המשפחה שלי, שהבאתי לכל האחיות שלי כבר פלאפון חדש, וגם ניקיטה. במקרה יצא לי בן זוג שאוהב גלקסי. זה לא שכאילו אמרתי, אתה אוהב? יופי, אני אצא איתך. זהו, ואני רוצה גם להביא להורים שלי או לקנות, נראה מה שיהיה. אני מקווה שזה עודד אותך. האמת שכן. באמת? כן, בטח, מתנה מאוד שווה, אני חייב לומר. יש! מתנה שלי לא תהיה כזאת גדולה. לא, זה בסדר, אתה יודע שאני לא מצידי, אל תביא לי כלום. אני מבין אותך. לא, באמת, אל תביא לי כלום, אני רציני. לא, אל תביא לי כלום. אבל משהו תביא לי פרח.
אני כמו בל. מתנה שאני תמיד ארצה לקבל זה כרטיס זיכרון למצלמה. זהו, הביא לי גם בנוביגוד הקודם. אם הבאת את זה שוב, מהמם, מבחינתי זה כאילו מיליון דולר. כאן נסיים את הוולוג. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי ביי.